דגשים לכל תרגילי הסקווטים. מתישהו צריך להרים משקל או להרים חזרות. אין מה לעשות, תרגילי רגליים, אחרי כמה פעמים הרגליים מתחזקות, יש להם את זה, הם אוהבות את האתגרים האלה, ולכן או שאנחנו מוסיפים משקל או שאנחנו מוסיפים חזרות. אופציה למשקל נוסף, אני אשים את זה עליי, אני אשים פה משהו ופה משהו, אוקיי? כמו שואב מים כזה, בדיוק. ואז ברגע שיש לי פה מקלה, אפילו קילו וקילו, זה כבר אחרת. אותו דבר, אז הידיים כמובן מתבטלות, דורש יותר ריכוז, אוקיי? ושוב, יורד למטה, שימו לב שטווח התנועה שלי קטן, אני לא יכול לרדת עד למטה כי הזוקפים שלי נשארים בלחץ כל הזמן, בגלל המקל, יורד עד 90 מעלות או עד כמה שאפשר, ועולה. אחת, שתיים, בסדר? זה לגבי סקווטים.